השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בלק שנת תשע"ו עוסקת הפרשה בדמותו של בלעם הרשע. בגמרא במסכת ברכות דף י"ב עמוד ב' אמר רבי הוואו בן זוטרתי, אמר רבי יהודה בר זבידה, ביקשו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע. חז"ל רצו להכניס קטעים מפרשת בלק, מנבואתו של בלעם, בתוך קריאת שמע. ומפני מה לא קבעוה? משום טורח ציבור. כדי לא להטריח את הציבור, לכן לא קבעו את פרשת בלק בתוך קריאת שמע. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? מה המיוחד שיש בפרשה הזאת שביקשו לקבוע אותה בקריאת שמע? אומרת הגמרא, משום דכתיב בה אל מוציאה ממצרים. בגלל שמופיע שם פסוק שקשור ליציאת מצרים, אל מוציאה ממצרים, ולכן החשיבות של הפסוק הזה שעוסק ביציאת מצרים. שואלת הגמרא, אם אתה מחפש להזכיר יציאת מצרים, למה פרשת ריבית ופרשת משקולות דכתיב בהם יציאת מצרים? וזה כבר מופיע בחומש ויקרא, למה אתה צריך לחכות עד חומש במדבר שמופיע אל מוציאה ממצרים? אלא אמר רבי יוסי בר אבין, משום דכתיב בה היקרא, קרא שכב כארי וכלבי מי יקימנו. אומר רש"י, זה דומה לבשוכבך ובקומך. קרא שכב כארי וכלבי מי יקימנו. קרא שכב זה בשוכבך, ומי יקימנו זה ובקומך. האמת היא שגם יעקב אבינו אמר כמעט את אותו פסוק בפרשת ויחי, שם כתוב קרא רבץ כאריה וכלבי מי יקימנו. אז כאן לא כתוב קרא שכב אלא קרא רבץ. אז ממילא הפסוק הזה שאמר אותו בלעם, קרא שכב כארי וכלבי מי יקימנו, בגלל זה רצו להזכיר אותו בקריאת שמע, כי הוא מעינו בשורבך ובקומך, אומר רש"י, ודמי לבשורבך ובקומך, שהקדוש ברוך הוא שומרנו בשוכבנו ובקומנו, לשכב שלווים ושקטים כארי וכלבי. האריה, כידוע לכולם, לא מפחד מאף אחד, הוא לא מפחד, כל החיות האחרות הולכות לישון, יש להם פחד, מפחדים, ואילו האריה הולך לישון שקט. הזברה לא יושן שקט, הוא לא יודע אם הוא יקום בבוקר. האריה בטוח בכוחו, הוא לא מפחד. אז לכן אנחנו שוכבים שקטים ושלווים, אומר רש"י, כי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. בפסוק נוסף שמופיע בפרשה נרמז שוב עניין הקריאת שמע. אומרת הגמרא, אומרת התורה, פרק כ"ג פסוק כ"ד, הן עם כלבי יקום וכארי יתנשא. אומר רש"י, כשהם עומדים משנתם שחרית, הם מתגברים כארי וכלבי לחטוף את המצוות, ללבוש ציצית, לקרוא קריאת שמע ולהניח תפילין. פירוש הדבר, הן עם כלבי יקום, העם הזה קם מהמיטות כמו לביא, קופץ מהמיטה כמו אריה, כמו שכתוב בהלכה בשולחן ערוך, התגבר כאריה לעבודת בורו. אז העם הזה, אומר בלעם, תראה איזה פלא, קופץ כמו אריה מהמיטה. אני לא יודע להגיד לכם מה קורה בדור הזה, כי בדור הזה כנראה שהאריות נחלשו קצת. אני לא יודע בדיוק להגיד לכם, כי אני רואה לפעמים עניינים ב-12 אומרים הנותן לה שכבי בינה להבחין בין יום ולילה, אז אני לא יודע בדיוק מה הקפיצה כאריה פה. אבל כנראה שגם האריות היום, זה כנראה לא אריות מהמדבר, זה אריות מהספארי. כנראה השתנו התוואים. מה מאכילים אותם? בקיצור, אני זוכר שבישיבה, משגיח זכר צדיק לברכה היה מאיר את הבחורים. בקיצור, מאיר אותם ברבע לשבע לתפילה. היה בחור אחד, יום אחד הוא בא לחדר בתשע, הבחור יושן. אומר לו המשגיח, הערתי אותך בשבע, רבע לשבע, קמת?
ראיתי שקמת, התיישבת על המיטה, ראיתי שכבר נטלת ידיים, אז למה לא באת לתפילה? אומר הבחור למשגיח, אומר המשגיח, אין לך מושג איזה קרבות היה פה עכשיו. קרבות, הוא אומר, מי נגד מי? אומר, בין היצר על היצר הטוב. על מה אומר קרבות? היצר אמר לי, קום, לך לתפילה, ברוך השם קמת, לך לתפילה. היצר אמר לי, מה, הלכת לישון בשלוש, תנוח עוד קצת, מה זה, גם כתפילה אחרי שלוש שעות, תנוח קצת, אחרי זה תלך. זה שואל את המשגיח, מי ניצח? אומר, היצר הטוב. אז למה לא קמת? אומר, הייתי כל כך עייף מהמלחמה, נרדמתי. טוב, בכל אופן, ההריות של פעם, ההריות של היום, זה כנראה קצת שונה ממה שהיה. אומר בלעם, העם הזה קם כמו אריה, לקיים את המצוות, להניח תפילין ולקרוא את שמה. אז מצאנו עוד נקודה אחת שקשורה לקריאת שמה, מופיע על הפסוק הזה, הן עם כלבי יקום או כארי יתנסה. בסוף הפרשה מצאנו עוד פעם קריאת שמה. איפה מצאנו בסוף הפרשה קריאת שמה? בשעה שזמרי בן סלו מביא את כוסבי בצור אל המחנה, אומרת התורה, בואו נקרא את הפסוק בפנים, אומרת התורה בפרשת השבוע, ויקרב אליך ואת המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, והמה בוכים פתח אוהל מועד. אומר כאן התרגום יוינוסר בן עוזיאל, ואינון בכיין וקריין שמה. עם ישראל בכה, שנאמר והמה בוכים פתח אוהל מועד, ומה הם עשו? הם קראו קריאת שמה. כל אחד שואל את עצמו, מה העניין הזה שהם קראו קריאת שמה, כאשר זמרי בן סלו הביא את כוסבי בצור לתוך המחנה, מה יש בעניין הזה של קריאת שמה? טוב, כדי להיכנס להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נתחיל לעמוד על פרשת השבוע, ובסיום הפרשה, בסיום השיעור, יהיה לנו גם תשובות לגבי הקריאת שמה. הדמות הזאת של בלעם, כידוע לכולם, תופסת מקום רחב מאוד בדברי חז"ל. מי זה בלעם הזה? מה זה בלעם הזה? מה זה הכוחות שנתנו לו מהשמיים? חז"ל, רש"י מביא חלק מהדברים במדרש תנחומא, מביא רש"י, שאומות העולם נתן להם הקדוש ברוך הוא נביאים כדי שלא יהיה טענה לאומות העולם, אילו היית מעמיד לנו נביאים כמו משה רבינו, היינו משתנים. העמיד להם הקדוש ברוך הוא נביא, ותראה מה קרה מהנביא הזה. הלך והחטיא את עם ישראל. אז ממילא, כדי להשתיק את טענותיהם של אומות העולם, לכן ניתן העניין הזה של הנביא. בדברי חז"ל, בתנא דאליהו, בפרק כ"ח, אומרים חז"ל, הנביא הראשון שהיה לעם ישראל, קראו לו שם בן נח, ונתנבא במשך 400 שנה, ולא קיבלו ממנו. אומות העולם לא היו מחבלים מוכנים לקבל את התוכחה ממנו. מכאן ואילך היו נביאים איוב ושלושת רעיו. איוב מארץ עוץ ושלושת החברים שלו, אליפז התימני, בלדד השוחי וסופר הנעמתי. לאחר מכן היה נביא נוסף, קראו לו אליהו בן ברכאל, ואחר כך נביא היה באור אבי בלעם, ואחרון הנביאים היה בלעם. הוא אחרון הנביאים לאומות העולם. אם ככה, הקדוש ברוך הוא ניסה להביא כמה וכמה נביאים לאומות העולם כדי שיעלו אותם על דרך המלך, והתשובה היא, אומות העולם לא היו מוכנים לקבל מהם. בחז"ל, במדרש הגדול, אומר המדרש, מפני מה חיפש בלעם לבוא ולקלל את ישראל? וחז"ל אומרים שהתשוקה של בלעם לקלל את ישראל הייתה הרבה יותר מאשר בלק, שכל הרצון שלו לבוא ולקלל את ישראל היה רק מפחד, כמו שכתוב, ויגר מואב. מה פתאום בלעם כל כך חיפש לקלל אותם? אומר המדרש הגדול, אמר רבי אליעזר בן פדת, מפני מה ערך בלעם הרשע את דעתו לקלל את ישראל? כסבור שעל ידו יוצאים ישראל ממצרים, ועל ידו תינתן תורה לישראל. בלעם היה בטוח שהוא זה שיוציא את עם ישראל ממצרים, והוא זה שינהיג אותם. מה פתאום הוא חשב ככה? אינני יודע, אין לי מושג מה אמר בקו המחשבה שלו, אבל זה מה שחז"ל אומרים.
כיוון שראה שיצאו על ידי משה, מיד היה עורך בליבו סדרים של כללות לקלל את ישראל. אם ככה יוצא שהתשוקה שלו לקלל אותם, בגלל שהוא בנה איזשהו תזה שהוא אמור להניג את עם ישראל, הוא יהיה המנהיג שיוציא אותם ממצרים, הוא גם יהיה זה שייתן להם את התורה, והיות והתזה שלו התנפצה מול העיניים שלו, כשהוא ראה שמשה רבינו הוציא אותם ממצרים, משה רבינו היה נותן התורה, קיבל בליבו החלטה ללכת לקלל את ישראל. כך אומר מדרש הגדול. בלעם הזה, אומרים חז"ל, ניתנו לו כוחות נבואיים, ניתנו לו מהשמיים כוחות מיוחדים, שחז"ל מדברים, משווים בין הנבואה שלו לבין הנבואה של משה רבינו. בחז"ל בספרי על הפסוק, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם ומי ניהו בלעם. פירוש הדבר שחז"ל הציבו ברף הנבואה אצל אומות העולם את בלעם אל מול משה רבינו. זה ודאי שזה לא אותה נבואה, זה ודאי שזה לא אותו סוג נבואה, כי משה רבינו אדון כל הנביאים, ודאי שהנבואה שלו בכלל לא מתקרבת למשה רבינו, אלא אומרים חז"ל שהיו לו דברים מסוימים שידע בלעם, דבר שייתכן שמשה רבינו בכלל לא רצה לדעת. אם חז"ל אומרים שבלעם היה מתמחה לדעת באיזה רגע הקדוש ברוך הוא כועס, שנאמר וקל זועם בכל יום, משה רבינו זה לא תחום ההתעניינות שלו לדעת מתי הקדוש ברוך הוא כועס. בלעם התפרנס מכללות, אז הוא חיפש לדעת מתי הוא כועס. משה רבינו חיפש מתי הוא מרחם, לא מתי הוא כועס. מתי הוא כועס זה חיפש בלעם כדי לקלל. אז ודאי שצריך לדעת מה מונח כאן, מה הסוד הטמון בכל ההנהגה הזאת של בלעם. וחז"ל בתנא דאליהו רבה בפרק כ"ג עושים חז"ל משוואה בין נבואת משה לבין נבואת בלעם. אצל משה רבינו כתוב ויקרא אל משה, אצל בלעם כתוב ויקר אלוקים אל בלעם. אצל משה הוא אומר אתה פה עמוד עמדי, אצל בלעם כתוב נופל וגלוי עיניים. חז"ל עושים השוואות בין נבואת משה לבין נבואת בלעם. אבל כשאנחנו מתבוננים לא בנבואת משה מול נבואת בלעם, אנחנו שמים לב שבלעם בכל ההנהגה שלו לא מחפש להידמות למשה רבינו. לא זה נמצא בקו הדמיון שלו. כי אין לבלעם שום נקודת חיבור למשה רבינו. שום נקודת חיבור. משה רבינו מלידתו נולד כאדם מושלם. כמו שאומר המהר"ל בתחילת פרשת שמות, אומר המהר"ל, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. דיברנו על כך בשיעורים בפרשת שמות, שמשה רבינו היה צריך להיוולד בשבט לוי. מי זה אבא שלו? זה לא משנה. אם אבא שלו היה ראובן או שמעון, זה לא משנה מי האבא שלו. הוא היה חייב להיוולד בשבט לוי. ולכן אומרת התורה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. התורה לא כותבת, וילך עמרם ויקח את יוכבד. היותר מתאים שתכתוב את השם של ההורים, לא כתוב שמות ההורים. נכון שאבא שלו היה עמרם, היה גדול הדור, ואמא שלו הייתה יוכבד, זה נכון. אבל משה רבינו מלידתו נולד בשלמות מקסימלית שיכולה להיות, כמו שאומר המהר"ל. אז אין לבלעם מה לחפש אצל משה, כי א' כל משה התמנה כדי להיות נותן התורה, ובתקופתו שמשה רבינו היה בהנהגה, משה רבינו כבר היה עם תורה בידיים. שנה אחרי יציאת, שבעה חודשים, שבעה שבועות מיציאת מצרים, עם ישראל כבר קיבל את עשרת הדיברות. אז כבר היה להם תורה בידיים. כשחז"ל עושים השוואה על בלעם מול מישהו בישראל, עושים חז"ל משוואה בלעם מול אברהם. משנה במסכת אבות, אמנם שם המשנה לא מדברת על בלעם מול אברהם, אלא על תלמידיו של בלעם מול תלמידיו של אברהם אבינו, אבל זאת המשוואה. אומרת המשנה פרק ה' משנה י"ט, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, תלמידיו של אברהם אבינו, העין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה, תלמידיו של בלעם הרשע. אם ככה, חז"ל שמים על כף המאזניים תלמידי אברהם מול תלמידי בלעם. בלעם, כשהוא בא לקלל את ישראל, אומרים לנו רבותינו, מטרתו הייתה אחת, לקלל אותם ולהחדיר בתוכם את המידות המושחתות שלו ולעקור את המידות הטובות שהשריש אברהם אבינו. דהיינו, להכניס בהם עין רעה ונפש רחבה ורוח גבוהה. זה מה שהוא רצה לעשות.
איך הוא ביקש לעשות את זה? אולי נראה בהמשך. אומרים לנו רבותינו, כאשר המלאך ניצב לקראתו בדרך, אומרת התורה, ואיחר אף אלוקים כי הולכו, והתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו. אומר רש"י, לא כתוב והתייצב מלאך אלוקים, כתוב והתייצב מלאך הוויה, מלאך של רחמים היה. אומר רש"י, היה מלאך של רחמים, ולמה ניצב? היה רוצה למונעו מלאכתו, שלא יחטא ויעבד. אומר רש"י, אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, והתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו. אומרים המפרשים, לשטן זה ראשי תיבות. מה ראשי תיבות של שטן? זה שלושת הדברים שבלעם ניסה להכניס בהם את מידותיו הרעות, והוא נעצר ואמר לו, זה לא ילך, אתה לא תצליח להחדיר בהם את המידות האלה. למה? כי המידה היא של אברהם אבינו, זה נפש שפלה, זה השין של שטן. יש לך אחרי זה ת' עין טובה, ואחרי זה שחנון, זה רוח נמוכה. המידות של אברהם אבינו זה שפלה, טובה ונמוכה, זה הראשי תיבות של שטן. לא יעלה בידך להחדיר את המידות שלך בבניו של אברהם אבינו. מה? אבל חז"ל אומרים שחוץ מהעניין של כלם, הוא ניסה בכל מיני סוגים של כללות. הרי חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לא כעס, לכן לא עלה בידו כלם. אבל הוא ניסה למשל לבטל את שלוש רגלים. נכון? למה זה יקיטני? זה שלוש רגלים. מה אומרת לו האתון? למה אתה הולך לעקור אומה שחוגגת שלוש רגלים? מה הוא רצה בשלוש רגלים? הוא יכל להגיד לו גם, למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה כהנים לויים ישראלים? למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה תורה נביאים וכתובים? למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה תורה עבודה וגמילות חסדים? חסר שלושה? למה התלבשה על שלוש רגלים? אז אומרים חז"ל ששלושת הרגלים האלה מכילים את כל המידות של אברהם אבינו. שלושת הרגלים, זה השורש שלהם, זה אברהם אבינו. פסח, אומרים חז"ל, מסמל מידה אחת, שבועות מסמל מידה אחת, כל דבר מסמל מידה. יוצא שהדבר העיקרי שהוא שם דגש זה על הדברים האלה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, מבלי להיכנס מה זה עין טובה, מה זה רוח נמוכה, מה זה נפש שפלה, בשביל זה צריך ללמוד רש"י בפרקי אבות, רבנו יונה בפרקי אבות, רמב״ם, כל אחד הולך בדרכו להסביר את זה. הייתי רק רוצה לעמוד על נקודה אחת. למי ששם לב, כל ההתנהגות של בלעם הרשע, הכל מכוון כנגד אברהם אבינו. בלעם הרשע הולך ורוכב על אתונו. אומרת התורה, ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. שרי בלק שאלו אותו שאלה, מה אתה הולך עם אתון? מה אתה הולך עם אתון? כולנו יש סוסים, סוסים דוהרים הרבה יותר מאתון. מה אתה הולך עם אתון? מה התשובה שהוא ענה להם? גמרא במסכת סנהדרין דף קו"ו, אמר להם, הסוס שלי במרעה. שמעתם פעם תשובה כזאת? זו תשובה, אתה יכול להגיד למישהו, למה אתה נוסע עם אופניים? הוא אומר, האוטו במוסך. זו תשובה טובה למישהו שיש לו אוטו והוא במוסך. מה, איזה תשובה זו הסוס במרעה? לכן אנחנו צריכים להיגרר אחריך עם סוסים ואתה תרכב על אתון? תרכב אתה על אתון, אתה צריך להגיע מהר לקלל את ישראל. אתון הולכת הרבה יותר לאט מסוס. איזה מין תשובה? הסוס שלי נמצא במרעה. רבותיי, אין לך ביזיון יותר גדול מאדם גדול שהוא רוכב על חמור, על אתון. מאיפה אני יודע? גמרא מפורשת במסכת מגילה בדף ט', אומרת הגמרא, תלמי המלך ציווה על 72 זקנים, שם אותם ב-72 בתים ואמר להם לתרגם את התורה ליוונית. ב-13 מקומות הם שינו ממה שכתוב בתורה. באחד המקומות שהם שינו, בפסוק שנאמר בתורה שמשה רבנו הרכיב את אשתו ואת בניו על החמור, אומרת הגמרא, כל ה-72 זקנים כתבו כך, וירכיבם על נושאי בני אדם. זה מה שהם כתבו, נושאי בני אדם. רבותיי, למה נושאי בני אדם? תכתוב על החמור, מה הבעיה שרכבו על החמור? בשלמה, ברקום ארנבת, כתבו
אומרת הגמרא, כתוב שמה שהיה לו רגליים ארוכות, בסדר, במקום ארנבת, צעירת רגליים. נו, אז מה זה צעירת רגליים? חדל, אמא שלו קראו לה ארנבת, אשתו קראו לה ארנבת, זה לא כל כך נפקא מינה. אבל מה אכפת לך לכתוב שמשה רבינו רכב על חמור? אומרת הגמרא, מה יגידו לתלמי? משה רבינו המנהיג של עם ישראל נוסע על חמור? מה אומר, אתם לא יכלתם לממן לו סוס או גמל? מה אתם שמים אותו לחמור? איזה ביזיונות. אז מה כתוב? הכתוב נושא בני אדם. משאל, מה זה נושא בני אדם? אנחנו לא יודעים. כנראה היה גמל, כנראה היה סוס, יצאו בשלום. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא סיבב לכל ה-72 זקנים שלא יכתבו שמשה רבינו רכב על חמור. למה זה ביזיונות? אני רוצה לשאול שאלה. ולמה אצל אברהם אבינו כתוב ויחבוש את חמורו זה בסדר? למה לא כתבו אצל אברהם אבינו שאברהם אבינו ויחבוש את נושא בני אדם? למה שם זה היה בסדר החמור? מה התשובה? מה התשובה? למה אצל אברהם אבינו חמור בסדר ושמגיעים למשה רבינו חמור יהיה כבר פסה, עוברים לסוס? מה התשובה? רוח נמוכה. ובלעם יודע שאברהם היה לו רוח נמוכה? אני מדבר, תלמי המלך, שאתה אומר לתלמי, אברהם אבינו רכב על חמור, למה שם לא כתבו נושא בני אדם? אני חושב שהתשובה פשוטה מאוד. משה רבינו נבחר להיות המנהיג של ישראל. הקדוש ברוך הוא נגלה עליו בסנה, אומר לו, אתה הולך לגאול את עם ישראל. אם הקדוש ברוך הוא מינה אותו להיות מנהיג של עם ישראל, יגיד תלמי המלך, מנהיג נוסע על סוס, על חמור, אז זה ביזיונות. אצל אברהם אבינו עדיין לא נבחר להיות המנהיג של עם ישראל. נכון, בהחלט, ודאי שכן. גם אברהם רכב על חמור, והדרשי כותב שמשה רבינו רכב על אותו חמור. אצלנו אין בעיה, אבל גוי לא מבין חמור, אצלנו אין בעיה עם חמור. אצל גוי הוא לא מבין חמור. מה תכתוב לתלמי המלך שמשה רבינו רכב על חמור? אומר, לא חבל הזמן שידר על סוס? הרבה יותר טוב. טוב, אלה הדברים. למדנו מכאן שסוס זה דבר שרוכבים עליו. מה נוסח בלעם לוקח חמור? מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד. אם אברהם אבינו יש לו חמור, אני כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו חמור, גם אני יש לי חמור. אברהם וישכם אברהם בבוקר, גם הוא ויקם בלעם בבוקר, גם הוא קם בבוקר. הוא הולך, אברהם אבינו, שני נעריו איתו, בלעם הולך עם שני נעריו אמו. פירוש הדבר, כל מה שעושה אברהם אבינו, מנסה בלעם לחכות אותו. רבותיי, בוא נקרא רש"י בפרשת השבוע, וממנו ניכנס למדרש. והיה קם בלעם בבוקר, ויחבוש את עתונו, וילך עם שרי מואב. מביא רש"י את דברי התנחומה, מכאן שהשנאה מקלקלת את השורה, שחבש הוא בעצמו כמה עבדים יש לו, כמה שפחות יש לו, הוא לבד צריך לקשור את העתון שלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, כבר קדמך אברהם אביהם, שנאמר, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. בא המדרש בראשית רבה פרשה נ"ה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אהבה מקלקלת את השורה ושנאה מקלקלת את השורה. האהבה מקלקלת את השורה דכתיב, וישכם אברהם בבוקר, ולא היה לו כמה עבדים, אלא אהבה מקלקלת את השורה ושנאה מקלקלת את השורה, שנאמר ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את עתונו, ולא היה לו כמה עבדים אלא שנאה מקלקלת את השורה. אז חז"ל אומרים לנו ששתי דברים יוצאים מהסדר התקין. שבן אדם אוהב מישהו, הוא עושה דברים מחוץ להרגל. שבן אדם שונא מישהו, הוא עושה פעולות מחוץ להרגל. אמר רבי שמעון בר יוחאי, תבוא חבישה ותעמוד על חבישה. תבוא חבישה שחבש אברהם אבינו ללך לעשות רצונו של מי שאמר והיה עולם, שנאמר וישלח את ידו ויקח את המאכלת, ותעמוד על חבישה שחבש בלעם ללך ולקלל את ישראל. פירוש הדבר שצריכים משהו שיהיה כנגד החבישה של בלעם. הוא חבש את עתונו, מה יש לך כנגד זה? כנגד זה יש לך ויחבוש את חמורו של אברהם אבינו. בהדר זקנים לבעלי התוספות בפרשת ויירא, אמר הקדוש ברוך הוא, רשע, אתה חובש את חמורך לילך לקלל,
אברהם כבר חמורו חבוש לילך למקום מצווה. חמורו יגן על חמורך. רבותיי, אתה קורא את זה במדרש ואתה עומד נפעם. פירוש הדבר שבלעם חבש את האתון שלו כדי ללכת לעבור עבירה, לעבור על מצוותו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתלך, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. הוא הולך וחובש לבד את האתון שלו כדי ללכת לעבור על ציוויו של מקום. הוא, כנגד זה, אתה צריך את החבישה של אברהם אבינו שהלך לעקידה. אפשר להבין דבר כזה? אם היית אומר שהוא הולך לפדיון שבויים, הלך עכשיו לפדות שבויים מעם ישראל, והציל 50 איש מפדיון שבויים, אתה אומר, שמע, בלעם הרשע הזה עם אח שמו וזכרו, הלך והציל 50 שבויים, הוציא מממונו 100,000 דולר לפדות 50 שבויים יהודיים. אתה יודע מה זה? צריך משהו שיהיה כנגד זה. מה כנגד זה? תבוא חבישה שחבש אברהם אבינו לעקידה, ותניה כנגד זה שבלעם הלך להציל 50 שבויים. אבל איפה הוא הולך? הולך לקלל את ישראל, הולך להשמיד אומה שלמה. תבוא חבישה שחבש אברהם אבינו במקום חבישה של בלעם הרשע, הוא הולך הרי לקלל. מה אתה צריך חבישה? אומר הדר זקנים בעלי התוספות, יבוא חמור של אברהם אבינו במקום האתון של בלעם הרשע. מה זה? איפה על כף המוזניים? מה מונח כאן בכלל? פלא מופלא מה שחז"ל אומרים לנו. בספר דרש משה של הגאון רבי מוישה פיינשטיין, הוא מביא את השאלה הזאת ועונה תשובה נפלאה בדרכו. אני רוצה להקריא ברשותכם שתי קטעים מהרעיון שלו, ונראה לעניות דעתי שהקדוש ברוך הוא תובע מאדם שיעסוק בתורה ובמצוות כמו שדרך האדם לעסוק לצרכיו. כדאית בקרא, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. אומר רבי מוישה פיינשטיין דבר נפלא, דע לך שהקדוש ברוך הוא תובע מהאדם שיעסוק בתורה ובמצוות בדיוק כמו שהוא מתעסק בעסקים שלו. כמו שבעסקים שלך אתה אף פעם לא נרדם, אז אל תירדם גם בשעה שאתה לומד תורה. זה דרישה של הקדוש ברוך הוא. ראית פעם מישהו מוכר נעליים נרדם? לא ראיתי אף פעם אחד מוכר נעליים, גם לא ראיתי אחד חיית נרדם. הוא במכונה עובד תופר, אם הוא היה נרדם היה תופר את האצבע שלו בפנים, היה תופר את המכנסיים לחולצה ביחד, אז הוא כל הזמן ערני. נו, אז למה שאתה בא לשיעור אתה יושן? למה? תסביר למה. מה שאתה עושה בעסקים שלך תובע הקדוש ברוך הוא גם בעבודת השם. רבותיי, יש הרבה אנשים קשה להם לטפס, אתה מבקש מי תעשה טובה, צריך להשלים עניין למעלה, לא, קומה שנייה קשה לו לטפס, קשה לטפס, אין מעלית, קומה שנייה אבלי, אין לו, קומה שנייה הוא לא יכול לטפס. אבאלה, יש לך חנות נעליים, כמה פעמים טיפסת היום בשביל למצוא למישהו נעל 48 לארג' עם אבזם? כמה טיפסת? עלית על הסולם, ירדת, או אתה בבקשה, אומר, שם, אומר, לא, אני צריך קצת יותר רחב, עולה למעלה, אומר, זה רחב, אבל זה צר מאחורה, מוריד לו עוד דגם, עולה, יורד, עולה, יורד, שלוש קומות כל פעם, בשביל מה? כולו הנעל 200 שקל, מה יש לך רווח 100 שקל? מבקשים ממך לעלות למעלה, להשלים עניין, אומר, לא, קומה שנייה, קשה לו לעלות, יש לו בעיה בדיסק, בשביל 100 שקל, הוא מוכן לעלות בסולם 8 פעמים, אין לו שום בעיות, הכל בסדר. מה קרה? דורש ממך הקדוש ברוך הוא, מה שאתה עושה לעסקים שלך, תעשה בתורה, אומר משה פיינשטיין. זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש ממך. ולכן, אם תמצא שהדור עוסקים לצורכיהם, ביותר מכפי שהורגלו סתם בני אדם, יש טענה על כל אדם שיעסוק בתורה או במצוות אב באופן זה, שהוא יותר מכפי שהיו טובים מהאדם עד עתה. ואם זה לא יהיה, אומר משה פיינשטיין, ממילא חס וחלילה כתרוג על ישראל שאינם עושים בכוח זה. רבותיי, אתם יודעים מה כתוב כאן? אני רוצה להביא לכם דוגמה. לא מזמן נסעתי באוטובוס, אירוע היסטורי. נסעתי באוטובוס, נסיעה לא ארוכה מדי. נסעתי באוטובוס, היו בערך 35 אנשים באוטובוס.
זה לא קרה בבני ברק. אז תירגעו, כאן אין 35 אנשים על אוטובוס. כאן אוטובוס אחד יש 350 איש. דבר אוטובוס, 35 אנשים, ואיכשהו התמלא 35 אנשים, כבר שחררו אותו. כבר שחררו, אמר לו, סע. הוא אומר, יש עוד מה, סע, הוא אומר לו, הכל בסדר גמור. האוטובוס 35 אנשים, אחרי רבע שעה, יצאו מהעיר, נכנסו לאוטוסטרדה. הסתכלתי על הנוסעים. 25 אנשים, ספור, 25 אנשים, איש ואייפונו בידו. כל אחד עם האייפון. 25. עוד שניים דיברו בטלפון. עוד שניים. ועוד השאר שמו את הראש על החלון וישנו. ברוך השם. הסתכלתי עליו ואמרתי, רבותיי, יושבים 25 אנשים מסתכלים באייפון. מה יש שם לראות? מה יש שם לראות? שיעורי תורה, אף אחד לא היה שם עם כיפה, לא נראה לי שיעורי תורה. אז מה ראו? או ראו חדשות, או ראו משחקים, או לשחק בינם לבין עצמם. מה עשו? אומר משה פיינשטיין, אם תמצא שהדור עוסק לצורכיהם ביותר מכפי שהורגלו סתם בני אדם, יש טענה על כל אדם שיעסוק כן בתורה או במצוות. אומר משה פיינשטיין, יש לך תביעה. אם אתה רואה שבאוטובוס כזה יושבים אנשים שקועים בבלי העולם הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד, למה אתה לא יוצא מכאן עם ספר? למה אתה לא נוסע עם משנה ברורה? למה אין לך ביד ספר תהילים? למה אין לך באוזניים אוזניות לשמיעת שיעורי תורה? אומר משה פיינשטיין, כל זמן שהדור לא עסוק בזה, אין תביעה. אבל ברגע שאתה רואה שאנשים עוסקים בעניינים אחרים בצד הזה, באה תביעה. אלה הדברים של משה פיינשטיין. רבותיי, קדם לו. הסבא מכלם. הסבא מכלם מדבר על הגמרא במסכת שבת. רבי שמעון בר יוחאי נכנס למערה. נכנס למערה, ישב שם 12 שנה. הגיע אליהו הנביא ואמר, מי יגיד לרבי שמעון בר יוחאי שהקיסר מת? שמע את זה רבי שמעון בר יוחאי, יצא החוצה. יוצא החוצה מתוך המערה, אמר, מה? אנשים עוסקים בחיי שעה ועוזבים חיי עולם? חורשים וזורים, מה זה? כל מקום שנתן את עיניו נשרף. אומרת הגמרא, יצא בת כל בממה, להחריב את עולם, מי יצאתם? חזרו למערתכם. חזרו למערה, יוצאים אחרי שנה. יוצאים אחרי שנה, יצא בת כל ואמרה, לצאת מהמערה. יוצאים מהמערה, אומרת הגמרא, הם החליטו שהם יותר לא שורפים. מה שרב לא זור ישרוף, רבי שמעון יתקן. אומרת הגמרא, פתאום ראו זקן אחד. שרץ עם שתי חבילות של הדסים. שתי חבילות של הדסים. שואל אותו רבי שמעון בר יוחאי, סליחה, סליחה אדוני, סליחה, מה זה ההדסים? אומר, לכבוד שבת. לכבוד שבת בסדר, אבל למה שתיים? אומר, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. שמח רבי שמעון בר יוחאי, ברוך השם, מדקדקים במצוות, ברוך השם. רבותיי, בדור שלנו אף אחד לא שואל למה שתיים. למה? כי הכל יש מבצע אחד פלוס אחד. ואת שואל למה שתיים? היה מבצע, קנו אחד, קיבל עוד אחד, מה? יש היום משהו בלי מבצע? הכל עם מבצע, ברוך השם. כל הפחי השפעה מלאים במבצעים. קונים בלי שצריך, והפחי השפעה מלאים במבצעים. למה, ישאירו לו איזה שמה? מה? יש שלוש חלות ב-10 שקל, אבל הוא לא צריך, הוא צריך רק שתיים. אז מה הוא יעשה? הוא ישים במקפיא, אבל המקפיא מלא כבר מהמבצע הקודם. מה הוא ישים שמה? הוא ימצא כבר משהו, ייבש את זה לציפורים. אבל יש מבצע, מה הוא ישיר לזה שמה? 2 ב-10, 3 ב-10, אז מה הוא יעשה? לוקח 3. מה קורה? ביום שני זה נמצא על הפח, ברוך השם, שלם במבצע, באותו מבצע של אותו צרכניה, הכל בסדר גמור. שואל אותו, למה 2? אחד כנגד זכור, אחד כנגד... ברוך השם, מהדרים במצוות, הכל בסדר גמור. אומר הסבא מכלם, בוא אני אגיד לך מה היה הבעיה, מה כאב לרבי שמעון בר יוחאי. הוא ידע שאנשים עוסקים בחיי שעה, לפני שהוא נכנס למערה לא היו חקלאים, לפני שהוא נכנס למערה לא היו זורים וקוצרים. מה הוא מתפלא? מה? אנשים עוסקים בחיי שעה? מה חשבת? עסקו גם קודם בחיי שעה, אז ממה אתה מתפעל? אומר הסבא מכלם, אתה יודע מה הוא התפעל? הוא אומר, ראיתי אנשים עובדים, אבל את אותם אנשים שראיתי עובדים פגשתי אותם אחרי זה בבית הכנסת. כשהם בעבודה הם עבדו עם כל הבריאים. היית צריך לראות אותו בעבודה במפורת יוסף, שהוא מוכר את
צורכי ממכר שלו, היית צריך לראות איך הוא צועק, הכל בזול, הכל בזול. איזה כוחות הוא משקיע במפורט יוסף. אבל הוא מגיע לבית הכנסת, בקושי יוצא לו קול מהגרון להגיד אמן יש מרבה. שכל האומר אמן יש מרבה, בכל כוחו, מבטלים לו גזר דין של 70 שנה, אומר את זה בשקט, כאילו זה היה איזה כללה ברומנית. תגיד, אומן יש מרבו, ממה אתה פחד? אלא מה? הוא אומר, כשנמצאים בחי ישו, שם בכל הברן, שנמצאים בחי אוילום, שם אתה רואה אותם כל כך בשקט. הם כל כך עושים את זה בכזה מין נמיכות קומה. זה מה שכאב לו. כשהוא יצא מהמערה בפעם השנייה וראה זקן, שרץ עם שתי חבילות הדסים, אמר, מה זה? אמר, זה לכבוד שבת. הוא חשב שזה רפואה לאשתו, והוא רץ מהר להביא את זה כדי שתריח ולא תתעלף. שהוא עצר, שתגיד מה זה? הוא אומר, זה בשביל שבת. הוא אומר, או, זקן שרץ בשביל שבת. אחד כנראה, יש פה אנשים, שגם לצורכי שומיים, גם לחי אוילום, רצים, אז הוא אומר, כדאי לצאת מהמערה. הוא אומר, הגאון רב מוישה פיינשטיין, דע לך. מה שכתוב כאן בחז"ל, אומר רב מוישה פיינשטיין, בלעם הרשע הלך לבזות את עצמו בשביל ללכת לקלל את ישראל. מה הייתה המטרה? אומר משה פיינשטיין, ולכן התחכם בלעם הרשע שביקש לקטרג על עם ישראל והתבזק וחבש בעצמו את אתונו. למה? כדי שעל ידי זה יתבע הקדוש ברוך הוא את ישראל שהם יעבדו כך את הקדוש ברוך הוא שיצטרכו להתבזות למענו יתברך שמו. כי חשב בלעם שעד עתה לא היה מי שנתבזה על תורה ומצוותיה. אני הראשון שהייתי מוכן להתבזות בשביל לקלל את ישראל. לכן הזדרז לקום מוקדם בבוקר. אומר לה הקדוש ברוך הוא רשע, כבר קדמך אברום הובינו שנתבזה לכבוד קונו ומצוותיו, עוד קודם שאתה הראית שאתה מוכן להתבזות לצורכיך ולאיסוריך. ואין כאן שום כתרוג עליהם, רק אתה הרשעת, ותענש גם בזה שהיית כל כך רוצה לעבור על רצון השם. אלה הדברים שאומר הגאון רב מוישה פיינשטיין. בספר סוכת דוד, לרבי דוד קוויט, הוא אומר יסוד נפלא ביותר. אני מצאתי לו ראיה, למרות שהוא לא מביא אותה, אבל יש ראיה נפלאה לדבריו. הוא כותב שבלעם הרשע היה מרכבה לטומאה. כמו שאברום הובינו, הם המרכבה לשכינה, אברהם, יצחק ויעקב היו מרכבה לשכינה, אותו דבר היה בלעם ההפך מזה, בלעם היה מרכבה לטומאה. אנחנו תכף נראה איזה מהר"ל מפורש. ברב שמשון מאוסטרפולה, בניצוצי שמשון, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, אם תכתוב את המילה בלעם מלמעלה, ותכתוב מתחתיו את המילה עמלק, תכתוב בלעם ועמלק אחד מתחת לשני ותעשה ריבוע בצד ימין וריבוע בצד שמאל. זאת אומרת, תיקח את הארבע אותיות הראשונות מצד אחד וארבע אותיות מהצד השני, תמצא עוד פעם בלעם ועמלק, אותו דבר. תכתוב את המילה בלעם מלמעלה ומתחתיו תכתוב את המילה עמלק, תשים ריבוע מסביב לבית למד עין מם ותשים ריבוע מעין מם למד קוף, יש לך אותו דבר, בלעם ועמלק חוזר על עצמו פעמיים. לומר לך, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, שמרכבת הטומאה של בלעם ועמלק זה אותו שורש. אם ככה, בלעם הוא מייצג את כוחות הטומאה, את מרכבת הטומאה. אברהם מייצג את מרכבת הקדושה. אומר רבי שמשון, אומר הסוכת דוד, יסוד נפלא, כמו שנותנים כוחות למרכבה של הקדושה, כך נותנים כוחות למרכבה של הטומאה. וכשאברהם חבש את חמורו כדי ללכת לעקדה, הוא נתן כוחות למרכבה של הקדושה. אברהם חובש לבד את החמורו, הולך לעקדה, מוכן לבזות את עצמו, ובזה הוא נותן כוח למרכבה של השכינה. בלעם, כשהוא הולך לקלל את ישראל, נותן כוח למרכבה של הטומאה. בזה שהוא לבד מתבזה והולך לחבוש את אתונו, הוא נותן כוח לטומאה. רבותיי, פה תראה, אומר הספר סוכת דוד, דבר נפלא. הגמרא
במסכת מגילה דף י' ג' ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הגמרא במסכת מגילה בדף י' ג' אומרת הגמרא, כמה שנים עם ישראל נותן בחודש אדר מחצית השקל, באחד באדר משמיעים על השקלים. ממתי התחילו לתת מחצית השקל? ברגע שהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, מאז נתנו חצי שקל לאדנים וחצי שקל לקורבנות. ומאז באחד באדר משמיעים על השקלים. שואלת הגמרא, למה ציווה הקדוש ברוך הוא להביא מחצית השקל בחודש אדר? אומרת הגמרא, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, לפיכך הקדים שקליהם לשקלי המן, והיינו דתנן באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכלאים. שואל הספר סוכת דוד, אומר, אני לא מבין. המן היה לפני בית שני, מחצית השקל נאמרה עוד איפה? באוהל מועד. באחד באדר משמיעים על השקלים, היה 410 שנים בבית ראשון. עם ישראל, מיליונים, נותנים מחצית השקל. למה? כי בתקופה שאחרי חורבן בית ראשון, יבוא המן ויהיה מוכן לשלם 10,000 כיכר כסף כדי להשמיד את עם ישראל. כדי להשתיק את מה? כדי להשתיק את מה שהמן היה מוכן לעשות, לתת 10,000 כיכר כסף מכספו, בשביל להשמיד את עם ישראל? אתה יודע מה צריכים? צריכים שעם ישראל במשך מאות שנים ייתן מחצית השקל. מה זה? מה מונח כאן? אומר הסוכת דוד, מונח כאן יסוד עצום. המן, הקמצן הגדול ותאב הכסף הגדול, היה מוכן לתת 10,000 כיכר כסף להשמיד את עם ישראל. צריכים מאות שנים לתת מחצית השקל כדי להסיר את הכתרוג הזה. למה? כי המן הוא בא מכוחות התאומה של עמלק, בדיוק כמו בלעם. אז במעשה הזה צריכים לקחת משקל כנגדו, כדי להסיר את הכתרוג הזה. כדי לא לתת כוחות למי? לא לתת כוחות לעניין של הסתרא אחרא, למרכבת התאומה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך לעוד נקודה אחת. בלעם רואה שאברהם במרכבת הקדושה, הולך עם שני נעריו איתו. הולך בלעם ולוקח את שני נעריו אימו. חזל בגמרא בראשית רבה פרשה נ"ה אומרים חזל, שני אנשים נהגו בדרך ארץ כשלקחו איתם שני מלווים. מי אלה? אברהם ושאול. אברהם כתוב שהלך עם שני נעריו אימו, לקח איתו את מי? את אליעזר ואת ישמעאל. וכך גם נהל שאול. שאול לקח איתו את אבנר ועמסע. לקח את שניהם מתי? כשהוא הלך לשאול בעלת האוב, אם ללכת לפרוץ מלחמה על הפלישתים, הוא לקח איתו, כתוב בפסוק, לקח איתו שני אנשים, הוא ושני אנשים עמו. מי זה היה? אבנר ועמסע. אומרים חז"ל, כך מביא אחידו בחומת תנ"ך, שזאת שעשתה את התרפים הייתה אמא של אבנר. בא מהרזו ושואל שאלה עצומה, למה חז"ל במדרש מביאים שניים שעשו בדרך כל הארץ? מי? אברהם ושאול. יש לך עוד אחד. התורה כותבת שבלעם הלך ושני נעריו אמו, אז יש לך עוד אחד שלקח ליווי של שניים. למה חז"ל לא מביא ממנו ראיה? שאלת המהרזור. אומר הספר אוזניים לתורה, אתה יודע למה מביא ממנו ראיה? כי הוא לא היה חשוב, הוא לא לקח שני נערים, הוא לא צריך ליווי בכלל. למה הוא לא צריך ליווי? יש לו את כל אנשי מואב הולכים איתו, שרי מואב הולכים איתך, מה אתה צריך ליווי? אז למה הוא לקח שני נערים? כי אם אברהם אבינו לקח שני נערים, אז גם אני לוקח. פירוש דבר, לא שהוא צריך לליווי. אתה צריך ליווי? בשביל מה אתה צריך ליווי? יש לך את כל שרי מואב, שרי מואב איתך, הם רוכבים על סוסים ואתה על החמור, מה אתה צריך ליווי? יש פנצ'ר בחמור? יש כאן חבר'ה שיתקנו לך את זה. אלא מה? אז מה אתה צריך נערים? הוא צריך נערים לא בגלל דרך ארץ, הוא צריך נערים כי אברהם אבינו היה לו,
חמור, ואם אברהם לקח, יש דין הרב עמו, גם הוא לוקח. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. כשהחמור, האתון של בלעם, סוטה מן הדרך, היא סוטה מן הדרך, אומרת התורה, פעם אחת נכנסה בתוך השדה, בפעם השנייה במשעול הקרמים, בפעם השלישית מקום צר, אין דרך לטעון ימין ושמאל, נחתה לקיר ומאכל לו את הרגל. כשהקדוש ברוך הוא פותח את פי האתון, מה היא אומרת לו? אומרת האתון, למה זה הכיתני, זה שלוש רגלים. שלוש רגלים. שואלים חז"ל, למה האתון אמרה שלוש רגלים? היא יכלה להגיד גם שלוש פעמים, זה אותו דבר. למה שלוש רגלים? מביא רש"י את דברי חז"ל. רמזה לו, אתה מבקש לעקור אומה החוגגת שלוש רגלים בשנה? מה, אתה הולך לעקור אומה שחוגגת שלוש רגלים? למה אתה מתלבש דווקא על זה? אתה הולך לעקור אומה שיש לה כהנים לוויים ישראלים? אתה הולך לעקור אומה שיש לה גמילות חסדים, תורה ועבודה? אתה הולך לעקור אומה שיש לה את משה, אהרון ומרים? אתה הולך לעקור אומה שיש לה אברהם, יצחק ויעקב? חסר שלוש? אתה הולך לעקור אומה שיש לה שלוש מצות על השולחן? אתה הולך לעקור אומה שיש לה שלוש הדסים? חסר סיבות? מה תפס דווקא שלוש רגלים? התשובה פשוטה מאוד. התשובה היא, בגלל שכל הרגלים זה כנגד אברהם אבינו. כך אומרת הגמרא בסוטה. על הפסוק, מה יפו פעמייך בנעלים, בת נדיב, אומרים חז"ל, מה יפו פעמותיהם של ישראל, בשעה שעולים לרגל, בת נדיב, ביתו של אברהם אבינו, שנקרא נדיב. אומר המהרש"ו שם בגמרא, הראשון שעלה לרגל, מי היה? אברהם אבינו. איפה עלה לרגל? הלך לעקוד את יצחק בנו בהר המוריה, הוא הראשון שעלה לרגל. אם ככה הסמל של הרגלים, את מי הוא מייצג? את אברהם אבינו. אם הרגלים מייצגים את אברהם אבינו, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. לכן כל מה שבלעם רוצה לעקור, זה אומה שחוגגת שלוש רגלים. למה? כי שלוש רגלים זה מידתו של אברהם אבינו. שלוש הדסים זה לא אברהם אבינו. ממילא היסוד הגדול שהוא רוצה לעקור זה את מידתו של אברהם אבינו. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נלך לעוד נקודה אחת. כשהוא הולך ומבקש מבלעם, מבלק, בנה לי בזה שבעה מזבחות, ואכל לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. מה הוא אומר? למה שבע? אמר אברהם הקריב ארבעה מזבחות, יצחק הקים מזבח אחד, יעקב הקריב, זה העמיד שתי מזבחות, ביחד זה שבע. אבל למה הוא מבקר פר ואיל? אברהם, הוא אומר, העלה רק פר, העלה רק איל, והנה איל אחר נאחד בסבר בקרניו, אני הולך להקריב פר ואיל, אני יותר מאברהם אבינו. פירוש הדבר, שכל המעשים שלו היו מכוונים כנגד אברהם אבינו. רבותיי, אם אלה הדברים, אנחנו רוצים ללכת שלב קצת יותר עמוק. בלעם כל הזמן מנסה לחפש את אברהם אבינו. כשהוא מגיע לקלל את ישראל, הוא רואה שלא הולך לו. מציב אותו פה, מציב אותו שם, אולי מפה ילך, משם ילך, לא הולך. אומרים חז"ל על הפסוק שאמר בלעם, וישא משלו ויאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב מהררי קדם. מה זה מן ארם? מה זה המושג של מן ארם? הרבה מפרשים. אנחנו ניקח את פירושו של הכלי יקר, אנחנו ניקח את פירושו של האור החיים הקדוש, וקדם להם רבינו בחיי. מה היסוד שאנחנו רוצים להוציא מכאן? אומר הכלי יקר, אחרי שהוא רואה שלא הולך לו לקלל את ישראל, בגלל שהעיקר הקללה יכולה להיתפס רק ביעקב. למה? משום שאם הוא מקלל את אברהם, מי אמר שהקללה תרד על אברהם? אולי תרד לבן של אברהם. ואם היא תרד לבן של אברהם, זה לא חייב להיות שזה יהיה ביצחק, אולי זה ילך לישמעאל. אם הוא יקלל את יצחק, מי אמר לך שזה יקפוץ על יצחק? אולי יקפוץ על הבנים שלו. אם זה יקפוץ על הבן, מי אמר לך שזה יבוא על יעקב? אולי זה יבוא על עשיו? אז מה הוא עושה? הוא מנסה לקלל את יעקב. אצל יעקב זה מיטה שלמה, שם אין דרך לנטות ימין ושמאל. הוא רואה שלא הולך לו, לאיפה הוא הולך? מן ארם ינחני. מי זה היה בארם? בארם היה אבא של אברהם אבינו.
מי זה האבא של אברהם אבינו? תרח. תרח היה מארם נהריים. אומר הכלי יקר, עכשיו הוא מנסה לבוא ולקלל את תרח. למה? מה יש אצל תרח? אצל תרח היה ייסוד עבודה זרה. הוא היה יצרן של עבודה זרה, ספק של עבודה זרה. זה הוא היה. מה נאמר שם בפסוק בספר יהושע? בעבר הנהר ישבו אבותיכם. מעולם תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוקים אחרים. זה פירוש הדבר, ויקחהו במות בעל. כי אחרי הבעלים הלכו, כי בעלום אדונים זולתו יתברך. פירוש הדבר, הוא ניסה לקלל את תרח אבי אברהם. לא הלך לו. למה לא הלך לו? כותב הכלי יקר, פשוט מאוד. הוא בא הנבואה לבילם, כי בלק ובילם נפלו שתיהם בטעות גדול, כי ראש יחס האומה איננה מן ארם. זה לא מגיע מתרח, כי תרח חשוב כמת עוד בחייו של אברהם אבינו, שהרי פטרו הקדוש ברוך הוא מכיבוד אביהם. שמע מינה, שאינו מתייחס כלל לאומה זו, והתחלת האומה מתחיל מאברהם אבינו, שנאמר כי מראש צורים הרנו ומגברות אשורנו. מראש צורים זה אברהם אבינו, כמו שאומר הנביא, הביטו אל צור חוצבתם, אל מקבת בור נוכרתם. רבותיי, הוא מנסה לקלל ולא עולה בידו. אתם יודעים למה? תסתכלו ברש"י האחרון בפרשת נוח, פלא מופלא. רש"י האחרון בפרשת נוח, הפסוק האחרון של נוח מסתיים, והיו ימי תרח 500 שנה, וימה תרח בחרן. אומר שם רש"י, תרח מת בחרן? הרי אברהם אבינו יצא, לך לך מארצך, או תרח היה חי. אז איך אתה כותב וימה תרח בחרן, ואתה כותב לרם לך לך מארצך? שאברהם אבינו הלך לארץ ישראל, תרח היה חי, אז מה אתה כותב וימת? אומר רש"י, ומדוע נאמר על תרח שמת עוד לפני שאברהם אבינו יצא מחרן? ללמדך שאם יאמרו לא קיים אברהם אבינו כיבוד אב, שיניחו זקן והלך לו, לפיכך קראו הכתוב מת, כי רשעים בחייהם קרויים מתים. פירוש הדבר, עוד לפני שאברהם אבינו יצא משם, אמר הקדוש ברוך הוא מת, אין קשר בינו לבין תרח. אומר רש"י, וימה תרח בחרן, המילה חרן מסתיימת בנון סופית. לרש"י הייתה גרסה שהנון סופית האחרונה של בחרן היא נון סופית עקומה, הולכת עקום. נון סופית בדרך כלל היא ארוכה, זה היה נון סופית שהולכת לפינה, מתעקמת. למה היא מתעקמת? רש"י כותב, אני מקריא, לומר לך, עד אברהם היה חרון אף של מקום בעולם, לאחר שאברהם נולד כבר לא היה חרון אף. רבותיי, למה לא היה חרון אף? פגשתי רבינו בחיי על הפסוק הזה. אומר רבינו בחיי, למה לא היה חרון אף? לפי שנולד אברהם אבינו פסק חרון אף מן העולם. עד תרח היה חרון אף. שהגיע אברהם אבינו לעולם פסק. למה? לפי, אומר רבינו בחיי, שעד תרח, עד אברהם אבינו שנולד היה 2000 שנות. תוהו, מאברהם אבינו מתחילים 2000 שנות תורה. יוצא שאברהם אבינו בגיל 48, שהוא גילה את בורו, הגעת כבר נשקת לשנת 2000. למה? כי אברהם אבינו נולד ב-1948 לבריאת העולם, תוסיף עוד 48 שנים, הגעת כמעט לשנת 2000. ב-2000 פסק 2000 שנות תוהו, והתחילו 2000 שנות תורה, פסק חרון אף. בלעם רוצה לקלל את תרח. למה הוא רוצה לקלל את תרח? כי בזמן תרח היה חרון אף בעולם. ומה הוא רוצה? הוא רוצה להביא חרון אף על ישראל. איך הוא יביא חרון אף על ישראל? הוא הרי יודע את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, שנאמר כל זועם בכל יום, הוא מחפש שהקדוש ברוך הוא יכעס. הקדוש ברוך הוא לא כועס. אז איך מביאים את הכעס? מביאים את תרח לשולחן. בתקופתו של תרח, אומר רש"י, מה היה? חרון אף. אז הוא מנסה ללכת את תרח כדי למשוך חרון אף. אבל מה הוא יודע? שמזמן אברהם אבינו, אומר רש"י, כבר לא היה יותר חרון אף. אז הוא מנסה לחזור לתרח. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, זה לא ילך. למה? כי הוא לא משתייך לתרח. למי הוא שייך? כי מראש צורים הרנו ומגבעות אשורנו. אברהם אבינו זה תחילת בניין חדש. הביטו אל צור חוצבתם.
שואל החיים הקדוש, ולמה באמת זה לא נתפס? כך שואל החיים. אומר החיים, ויש להקשות בדבר, איך ייתכן שלא מצא נגע בראשונים, תרח ואבותיו ובתואל ולבן? זהו שאמר הכתוב, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. פירוש, לבדד שהן שורשו משורש תרח ואבותיו, וממין הענף ההוא, אלא לבדד מין מחצב נשמות ישראל, ולא שום קורבה למולידים. הוא הוויה חדשה לגמרי, דברי אור החיים הקדוש. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להתחיל לסגור קצוות. שימו לב ליסוד הנפלא. המהר"ל, בביורו רוח חיים באבות, מבאר המהר"ל את העניין של אברהם אבינו כמרכבה לקדושה ובלעם כמרכבה לטומאה. אני אסביר את הדברים בשפה שלנו. אולי כדאי לקרוא שתי שורות מדברי המהר"ל. יש לך לדעת כי אברהם היה ראש לאומה הישראלית, וכשם שהיה אברהם ראש לאומה הישראלית, כך היה בלעם ראש לאומות, לפי שהיה נביא לאומות העולם. והזכרנו מקודם את דברי רבי שמשון אוסטרפולה, שבלעם ועמלק זה אותו שורש. ואצל בלעם, אצל עמלק כתוב, ראשית גויים עמלק. אבל בוא נלך עוד שלב אחד. חז"ל מגלים לנו, כך מבאר הספר ממעמקים בשם רבותינו בתורת הקבלה, בפרשת וישלח, פרק ל"ו, פסוק ל"א, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל, וימלוך באדום בלה בן באור ושם עירו דינהבה. מי זה בלה בן באור? הכוונה לבלעם. בלעם, פירוש הדבר, הוא בלעם שרמז לאומות העולם המייצגות את הרוע, כמו שאמרנו מקודם בשם הספר סוכת דוד, אברהם אבינו מרכבה לשכינה, בלעם מרכבה לטומאה. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אברהם אבינו חובש את חמורו ושני נעריו איתו. מה כתוב כאן? חמור זה לא רק חמור מהלך על ארבע. אומר המהר"ל, לחמור יש דבר נוסף, חומריות, זה נקרא חמור. לחמור יש הסבר נוסף, החומריות ששולטת על האדם, והאדם נשלט על ידי החומריות. אצל אברהם הוא רכב על החמור, הוא חבש את החמור, הוא כבש את החומריות שלו. אומר המהר"ל, ושתי נעריו עמו, מה זה שתי נעריו איתו? אומר המהר"ל, שתי נעריו זה שתי יצרים. יצר נקרא בשם נער, שנאמר כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אברהם לקח איתו, מבחינת ביטול, איתו זה נקרא, הוא ביטל את שני היצרים האלה. איפה מצאנו שזה נקרא ביטול? מצאנו בכמה מקומות בתורה. כתוב, את בשרו, אומר חז"ל, את הבטל לבשרו. פירוש הדבר, הוא לקח את שני הנערים. מה הם שני הנערים? שני הנערים זה יצרי דעריות ויצרי דאבוי דזורי. הוא לקח את שני הכוחות האלה, ומה עשה? הוא כבש אותם ורחב עליהם, הוא שלט עליהם. אצל בלעם מצאנו בדיוק להפך. אומר המהר"ל, חז"ל אומרים שהאתון הייתה אשתו. פירוש דבר, לא שהוא רחב עליה, הוא נצמד אליה, ויחבוש את אתונו ושני נעריו עמו. שני היצרים הם לא התבטלו אצלו, הם היו מחוברים אליו. פירוש הדבר שהוא לא ביטל את החומריות, אלא הוא התחבר אל החומריות. התחבר אל החומריות ושני נעריו היו עמו, הם שלטו עליו, לא הוא שלט עליהם. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין יסוד נפלא. אם אנחנו רוצים ללכת בקו נוסף, הייתי פותח נושא שלישי ואיתו הייתי סוגר. למי שזוכר, דיברנו פה לפני פסח
על שתי המצוות שנצטוו ישראל לפני יציאת מצרים. מה הם נצטוו? דם פסח ודם מילה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מי שלא ישחוט את אלוהי מצרים לא יוצא מפה. אמר לו משה, איך יכולים לעשות את זה? אמרתי לפרעה, נסבך תועבת מצרים לנהם ולא יסכלונו? לא ילך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, לא יוצאים ממצרים עד שכל אחד לא שוחט את האלוהים שלו. בסדר גמור. עם ישראל הולך, קונה, בשבת הגדול קונה כבשים, קושר אותם לקרי המיטה. אומר הקדוש ברוך הוא עוד דבר, כל ערל לא יאכל בו. מי שיש לו אורלה לא אוכל. אומרים חז"ל במדרש בשמות רבה, פרשה י"ט. עם ישראל, רובו ככולו קנו כבשים, אבל עם ישראל לא היה מוכן למול. היו מוכנים לשחוט את הפסח, מוכנים לכל. למול לא! מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל, גוזר הקדוש ברוך הוא לארבע רוחות העולם, ונשבו מגן עדן רוחות, ונדבקו ונכנסו לפסח, שנאמר אורי צפון ובואי תימן, וירחו הולך מהלך 40 יום. נכנסו ישראל אצל משה ואמרו לו, בבקשה ממך, האכילנו מפסחך, תן לנו לאכול מקורבן פסח, מתעלפים מהריח. היה אומר להם משה, מי שלא נימול, לא אוכל. נימול אוכל. רבותיי, עם ישראל הלכו ונימולו, מי שלא נימול לא יצא. כל מי שמתבונן בדבר שואל את עצמו, הבנתי לקחת את אלוהים של מצרים, לשבור אותם, לשחוט אותם, מובן. מה כל כך דחוף למול לפני יציאת מצרים? לא היה שם 100,000 מועלים, חז"ל אומרים בשיר השירים, מועל אחד לכל עם ישראל, אחד! משה מעל, אהרון פורע, ויהושע הוא האחרון שגומר את הברית. זהו, צוות של 3 אנשים נימולים. מה קרה, אפשר למול אותם אחרי יציאת מצרים? במדבר ימולו. עוד לא היה חטא העגל, עוד הייתה רוח צפונית, מה דחוף עכשיו? התשובה כתובה בהגדה של פסח. אנחנו אמרנו בהגדה של פסח, שהקדוש ברוך הוא שומר הבטחתו לישראל. הקדוש ברוך הוא ברוך שומר הבטחתו לישראל. רבותיי, איזה שבח זה שמשבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא שומר הבטחתו לישראל. מה זה, בן אדם להבדיל? על בן אדם אתה יכול להגיד, אה, הוא מילה שלו זה מילה. ברוך שומר הבטחתו לישראל. ולמה שלא ישמור הבטחתו לישראל? מה זה, בן אדם עם אינטרסים? למה שלא ישמור? מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר נורא. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו ידוע, תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. זהו. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא אמר שהזרע של אברהם אבינו ייכנס למצרים, ואחרי זה יצאו ברכוש גדול. מי יצא? זרעו של אברהם אבינו. רבותיי, מי זה זרעו של אברהם אבינו? הרמב״ם כותב שאם הקדוש ברוך הוא היה מוציא ממצרים רק את שבט לוי, לאברהם אבינו לא הייתה שום טענה על זה. למה לא הייתה לו טענה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. מי זרע אברהם? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שכופר בעבודה זרה ומי שמודה בברית מילה. כי אלה שתי הדברים ששתל אברהם אבינו בעולם. מה הוא שתל? לקחת עבודה זרה ולשבור אותו ולמול את עצמו. זה העיקרים ששתל אברהם אבינו. אמונת הייחוד וברית מילה. אם הקדוש ברוך הוא היה מוציא ממצרים את שבט לוי בלבד, שבט לוי! והיה אומר לאברהם אבינו, אלה הילדים שלך, אותם הוצאתי. למה רק אותם? כי הרמב״ם אומר שבמצרים היה רק שבט אחד שלא עבד עבודה זרה ומל את עצמו, שבט לוי. יכל הקדוש ברוך הוא להוציא ממצרים 22,000 לוויים בתוספת הנשים שלהם, 100,000 איש, מוציא אותם, אומר רבותיי, יצאו ממצרים, זרעך זה אלה. היה אברהם אבינו, היה לו טענות? שום טענה לו, הנה.
אמרתי לך זרחה, היחדים שלא עבדו עבודה זרה, ומלו את עצמם, זה רק אלה. ברוך שומר הבטחתו לישראל, הקדוש ברוך הוא שומר על הבטחה, שמה? להוציא את זרעו של אברהם אבינו, איך? הוא אומר רבותיי, כל מי שמוכן למול את עצמו, וכל מי שמוכן לשחוט את העבודה זרה, יוצא ממצרים. מי שיתחבר לנושא הזה, לשחוט את העבודה זרה ולמול את עצמו, חזר להיות זרעו של אברהם אבינו, הפך להיות זרעו. רבותיי, את הסוד הזה ידעו כל העולם, ששני הדברים שהם עיקרון ששתל אברהם אבינו, מה זה? ברית מילה ועבוד אזורי. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. כשבלעם עולה לבמות בעל, שהוא הולך לנסות מן ארם, מנסה לקלל מפה ומנסה מפה, מנסה להפעיל את אחרוניו של תרח ולקלל את יעקב, לא הולך. אומר בלעם לבלק, תשמע, לקלל לא הולך, נסיתי לעשות רוורס עד תרח, נפעיל את אחרון אף משם, גם לא הלך. מה כן? דבר אחד אני יכול לתת לך עצה, והעצה הזאת, אם תשתמש בה, הצלחת. הקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים על תנאי של שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. אם עקרו מעצמם עבודה זרה ומלו את עצמם, אתה יכול לבוא ולהתחבר לעם ישראל. אבל אם לא יהיה להם את שתי הדברים האלה, לא דם פסח ולא דם מילה, תוכל להתגבר עליהם. מה נותן לו עצה? צריך לזכור שעם ישראל במדבר רובו ככולו לא נימולו. למה לא נימולו? כי לא היה רוח צפונית שתרפא את מקום המילה, אז הם לא נימולו. היחידים שמסרו את עצמם למול, מי היה? שבט לוי. הם מלו את עצמם גם במדבר תוך סכנת נפשות. עם ישראל פעם אחת עשו פסח במדבר, מהשנה השנייה כבר לא עשו פסח. למה? כי לא נימולו. אלה שכבר נולדו במדבר כבר לא נימולו. משה רבינו כבר נמצא 40 שנה במדבר, זה השנה האחרונה לפני כניסתם. הצעירים שבני 40, אלה נמצאים עכשיו בכניסה לארץ ישראל. בל נשכח שכל הזקנים מתו בחטא המרגלים. מי נשאר? הדור החדש שקם. הדור החדש של כאן כבר לא היו נימולים, אז הם ערלים. אם ערלים, חסר להם רק עוד נקודה אחת כדי להתנתק מאברהם אבינו. מה הם צריכים? עבודה זרה. אם צריכים עבודה זרה, בא בלעם, נותן לו עצה בפרוטות, תלך תחתי אותם בבנות מואב. אבל בנות מואב לבד לא מספיק, אני צריך עוד דבר, שיהיה לו גם עבודה זרה. אז מה הם עושים? כל אחד מביא פאור ואומר בבקשה, תשתחווה לפאור. זה לא השתחוויה אפילו, רק תעשה את הצרכים שלך על הפאור, יצאת ידי חובה. אומר בלעם, אני נותן לך עצה ששווה מיליונים. כל יציאת מצרים בנויה על ביטול עבודה זרה וברית מילה. עכשיו הם במצב שאין להם ברית מילה. מה הדבר הנוסף? שיש להם גם עכשיו אפשרות להפר ברית מילה עם בנות מואב. אם יפרו ברית מילה ויעבדו לפאור, הם מתנתקים מאברהם אבינו. מתנתקים מאברהם אבינו, תוכל לגבור עליהם. רבותיי, כשעם ישראל שמע את זה, מה הם עשו? כשזמרי בן סלום מגיע עם כוסבי בצור, הם משתחווים לפאור והולכים לבנות מואב. אומרת התורה, והם מבוכים פתח האוהל. מה זה הם מבוכים פתח האוהל? היו קוראים קריאת שמע. מה יש בקריאת שמע? מה יש בקריאת שמע? אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ה', אם ראה אדם שיצרו מתגבר עליו, מה אומרת הגמרא? יעסוק בתורה. אם חוזר בו מוטב, ואם לאו יקרא קריאת שמע. אם חוזר בו מוטב, ואם לא יזכיר לו יום המיטה. שואל בעל ערוך לנר בספרו מנחת אני,
אם אתה אומר שבהתחלה הוא יקרא בתורה, ואם לאו יקרא קריאת שמה. קריאת שמה זה לא חלק מהתורה. אם הוא קורא בתורה, זה חלק מהקריאת שמה. אז מה יעזור לו קריאת שמה אם הוא קרא בתורה? ואם אתה אומר שהעניין הזה של יזכיר לו יום המיטה, זה כזה פצצה, אז תתחיל ישר, יזכיר לו יום המיטה. אומר הספר מנחת אני, יסוד נפלא. המושג של יעסוק בתורה מביא אותך לעירת הרוממות. אה, אתה עבד של הקדוש ברוך הוא נותן התורה, עיר עשרוי ממוץ. יש אנשים שהתורה לא מביאה אותם לעירת הרוממות. מה מביא אותם להתקרב לקדוש ברוך הוא? הפחד מהעונש. פחד מהעונש, זאת אומרת, אוי אוי אוי, אתה תחטוף מכות. עירת העונש מפחיד אותו. אומרת התורה, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, וחרף השם בכם, יבוא חרון אף. תגיד לו חרון אף, מזה הוא מפחד. יש אנשים שגם מחרון אף לא מפחדים. הם בטוחים שהם יחיו לנצח. יש מישהו שיכול לעלות בדעתו שהוא מחכה בתחנה ומגיע אוטו גדול ואתה עושה תמונה יפה ועושה סיבוב בכיכר, פתאום הטרקטור נופל עליך ומוחץ אותך. מישהו יכול לחשוב על היגיון כזה? מישהו יכול לחשוב על דבר שיגעוני שכזה? אדם עומד בתחנה, מחכה לאוטובוס, פתאום מתהפך על הטרקטור. נראה לך נורמלי? חזל יזכיר לו יום המיטה, תהיה בטוח בשום דבר. זאת חיתנה השבוע ילד, עד שעה שנפטרה. חיתנה ילד ומתה. נו, אתה יכול לחשוב על זה? יש בני אדם מפחדים מעונש. אמרים, טוב, העונש יבוא. אני בחור בן 24. מה דחוף עכשיו עונש? עד 120, יש לו 96 שנה. יבוא עונש, אבל 96 שנה. מי אמר לך שזה יהיה 96 שנה? אולי זה יהיה 96 שעות. מי אמר לך? אתה יודע מה התכנון שמתכנים אצלך? אתה לא יודע. לכן הוא אומר, אלה שאומרים קריאת שמע, פחד מעונש. הוא אומר, פחד, אבל אולי זה יהיה עוד שנתיים, אולי עוד חמש, יזכיר לו יום המיטה. אומר הספר מנחת אני, זה מה שכתוב כאן. באותו רגע שהם ראו מה עשה זמרי בן זלו וכוסבי בצור, מה הם עשו? קראו קרישמה, כדי להגיע לעירת העונש, כדי לפחד עירת העונש. למה? כי כתוב וחרף השם בכם. ומה כתוב כאן? ויהי חרף השם בישראל על המעשה הזה. לכן קראו קריאת שמע. רבותיי, אבל מונח כאן דבר נוסף. הם קראו קריאת שמע, כי בקריאת שמע אומרת הגמרא, באותו מקום שחזל אומרים שביקשו לקבוע קריאת שמע, לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע, שואלת הגמרא, אז למה קבעו את פרשת ויומר? אומרת הגמרא, כי בויומר יש כמה מסרים מאוד חשובים. אחד מהם, ולא תטורו אחרי לבבכם זו מינות, ואחרי עיניכם זה הזנות. פירוש הדבר להזיר אותנו מאבוי דזורי ומהרייס. אם ככה ביקשו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע, כי יש שם פרשת עריות ופרשת מינות. לכן כשעם ישראל ראה את זמרי בן צלו וכוסבי בצור, שמה? מביאים איתם אותה לתוך המחנה. כשעם ישראל עובד לפאור, מה עשו כולם? קראו קריאת שמע. מה יש בקריאת שמע? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אחרי לבבכם זה מינוס, זה פאור, ואחרי עיניכם זה זנות. רבותיי, מה עשה פנחס? אומרת התורה, מה עשה פנחס? פנחס הלך ולקח רומח בידו. והיה קם מתוך העדה ויקח רומח בידו. כותב בני סוסחור בספרו אגרא דפירקה. כמה תיבות יש בקריאת שמע? אומר האגרא דפירקה, בקריאת שמע יש רש מם ה' תיבות. רש מם ה' תיבות. רש מם ה' תיבות, אבל צריך שיהיה בקריאת שמע רש מם ח' כנגד רמח איברים. אז מה עושים? אז מי שמתפלל בציבור, אז השליח ציבור אומר, השם אלוקיכם אמת. הוא אומר, השם אלוקיכם אמת. אז הוא משלים לרמח. אבל אם אדם מתפלל ביחיד, אז הוא פותח את קריאת שמע ואומר, כן, מלך נאמן. אומר האגרא דפירקה, עם ישראל בחרו וקראו קרישמה. פנחס יצא מתוך העדה גם הוא עם קרישמה. איך הוא יצא? עם רומח. מה זה רומח? רש מם ח' תיבות שיש בקריאת שמע. גם הוא יצא עם קריאת שמע. שואל אגרא דפירקה, אבל יש בקריאת שמע רק רש מם ה' תיבות. נו, איפה הוא קיבל רש מם ח'?
אז כתוב שהיה קם מתוך העדה, אז הוא כבר לא היה בציבור. אם הוא לא היה בציבור, אז לא היה לו השם אלוקיכם אמת. אם אין לו השם אלוקיכם אמת, אז הוא צריך להגיד כל מלך נאמן. אומר אגא דפירקא, אם תיקח את המילה רומח ותצרף לו את המילה יד, ולקח רומח בידו, יד ביחד עם רומח, גימטריה כל מלך נאמן. פירוש הדבר שגם הוא יצא עם קריאת שמה, עם ישראל בקריאת שמה, הוא בקריאת שמה. למה? כי זה הכוח שיש לנו להילחם. כל ראיתי היום בכתבי רבי נחמן מברסלב, הוא מביא בליקוטי מוהר"ן, כמדומני פרק ל"ו, הוא אומר שאדם שבא לו הרהור הזנות, כך הוא כותב שם, אדם שבא לו הרהור הזנות יאמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד וברוך שם כבוד מלכותו. למה? כמו שכתוב אצל פנחס, ויקח רומח בידו, כתוב ויבכו והמה בכיין, הוא אומר, זה הכוח שיש להתגבר על מחשבת הזנות. פירוש הדבר, ביקשו לקבוע פרשת בלק בקרישמה. למה? כי זה היסוד הגדול שלא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יזכנו הקדוש ברוך הוא, רחמון העיד קלון זה חוסי דפינחוס קנור, שנזכה לגאולה השלמה במהרה ביומנו אמן.